ריו עומד לבחון אותנו במבחן גדול וחשוב שיבדוק את כישורי הוופו שלנו. את כזאת חנונית, לא אכפת לי על מה המבחן, כל עוד אוכל לקסח כמה שיותר ישבנים. טוב, אני מעדיפה להיות חנונית ולא חזירה. תסתכל על המקום הזה. שינוי צורה! נקי מדי! פונדו! הבלגן! זה כואב! אני אגיד לכם מה כואב. מחירי השזיפים המיובשים. טוב, אולי זה כואב רק לקשישים. סלח לי רגע, שני לוחמי הוופו האחרונים מחכים בלהט להיבחן על ידי מאסטר הוופו האחרון הגדול ביותר על הכוכב הזה. חנפנית, חזיר, חנונית, בהמה, בוקית, ילד טיפש מלוכלך ותודה ודוחה. ילדה משמיטה צמחות לקפיה! תפסיקו כבר לקרוא בשמות! אתם רוצים משימה? בטח! משימה ממש חשובה? בטח! השגיחו על הסלע הזה. אתה בטח צוחק איתי, אנחנו צריכים להשגיח על סלע טיפש. זכרו ילדים מה אומרות מגילות הוופו. מראה דמוי סלע לא תמיד מגן על הלב שבפנים. שזה אומר... זה אומר שלא תקראו לו טיפש. קוראים לו הרשל והוא נפגע ממש בקלות. דברים רעים קורים כשרגשותם נפגעים. טוב, בואי נגמור עם זה כבר. כבר יכולתי להשמיד מפלצת תלת ראשית או דרקון. ואני יכולתי להכיל כפר מלא יתומים. נמאס מהר של הטיפש. לעזאזל עם הר של הטיפש. טיפש, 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 טיפש. טיפש! אני צריך להפחיד כפר שלם בעוד 5 דקות. טוב, אם אני לא אספיק להגיע לשיעור קסם היסטורי בזמן, מר בינקמן יחצה אותי לשניים. שוב! רד מהאוטובוס חנון. חכה! סלע מטומטם! ועכשיו, בחזרה למתקפת הסלעים בערוץ הטבע הלא טבעי. אנחנו יודעים מה אתם חושבים. איך יכול סלע קטן וטיפש לעזור לי להציל את העולם לאפלה אינסופי? זה באמת מה שאני חושב.